סקירה קצרה על מכל וקוטק. וקוטק הוא מכל וקום המשמש לאחסון קפה, פולה קפה. אם רוצים לאחסן קפה טחון, צריכים לאחסן את זה בתוך השקית. המכל זה המצאה ישראלית, הפטנט הזה הוא פטנט ישראלי של בחור ממושב נורדיה. מכל מעולה. כמה דברים, נתחיל במכל עצמו. המכל הוא מכל פלסטיק קשיח, חזק מאוד ואטום לאור, יתרון מאוד גדול. אנחנו יודעים שהמרכיבים שגורמים לקפה להתיישן זה לחות, חום, אור וחמצן כמובן. אז במקרה הזה את האור הוא מונע. תמיד אומרים צריך לשים במקום חשוך, כמובן שרצוי לשים במקום חשוך, אבל במקרה הזה וקר, במקרה הזה הוא חוסם את האור, ודבר מאוד מאוד חשוב. יש למחל הזה, המכסה בעצם הוא הפטנט, יש פה סיליקון מסביב ששמונע את בריחת האוויר, מעמידים את המכסה על המכסה ונותנים לחיצות במקום הזה, והוא שואב את האוויר מתוך המחל. אחרי ששואבים את האוויר מתוך המחל, המחל אטום לגמרי, אי אפשר לפתוח אותו. כדי לפתוח אותו צריך להוציא עכשיו את האוויר, אני אמשוך את הדבר הזה והאוויר יצא, אתם תראו שזה מתרומם. עכשיו יצא האוויר מתוך המחל, אני יכול לפתוח אותו. את המחל הפלסטיק עצמו אפשר להכניס למדיח, לשטוף. את זה לא מומלץ בשום פנים ואופן, אסור להכניס למדיח, ולא מומלץ להכניס מים זורמים, כי זה יהרוס את כל המנגנון. גם קפה טחון אסור לשים בפנים, כי הוא שואב את הקפה, הוא יהרוס את הממברנה שהיא בעצם הפטנט. אחרי, אם מכניסים פה קפה, אחרי שבוע מומלץ לתת 2-3 לחיצות, כדי, מן הסתם, האוויר קצת בורח אחרי שבוע. המערכת היא מערכת מצוינת לאחסון קפה. מומלץ ויותר.